שלום לכל תלמידי EasyWay, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 19 בפרק מילולי 1 בבחינת סתיו 2019. אז שואלים אותנו ככה, לפי דברי דוקטור קרמון, מדוע בית הספר בימינו אינו עונה עוד על צורכי החברה? וזה מופיע בפסקה השנייה. אז בואו נקרא, המבנה הארגוני ושיטות החינוך של בית הספר בימינו עודם מותאמים לעידן המהפכה התעשייתית, אף שחלפו מאז יותר מ-100 שנים ובינתיים חלה מהפכה נוספת, מהפכת המידע. ולכן אנחנו מבינים שהתשובה היא תשובה מספר 2, משום שהוא לא התאים את עצמו לשינויים שחלו בעקבות מהפכת המידע, שכן הוא אומר שמה שקורה עכשיו מתאים את עצמו לעידן המהפכה התעשייתית, אבל היא כבר חלפה, וצריך להתאים את עצמו למהפכה החדשה שהיא מהפכת המידע. וזה הכל.